שלום לחבר הכנסת יהודה גליק. שלום וברכה ליטל, ערב לילה של הארת פנים לכולם. כן, אז אתה צופה שהתפילות מחר בהר הבית יעברו בשקט, או שאנחנו בפתחה של הסלמה? התפילות בהר הבית הם של המוסלמים. אני מאוד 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 מקווה שיקום מנהיג מוסלמי שירגיע את הרוחות ויבהיר לכל המתפללים, ובעיקר הציבור המוסלמי, שהשקט הוא אינטרס בראש ובראשונה שלהם. אף אחד מאיתנו לא רוצה שיהיה מחר מהומות, ולכן אני מציע למישהו מאוד אחראי שיש לו השפעה לציבור, לקרוא לציבור המוסלמי לדאוג שהחיים בהר הבית ישובו למסלולם. כן, אין ספק. ואיפה אתה עומד בסוגיית הצבת המגנומטרים? תראה, אין שום דבר קדוש במגנומטרים. יש דבר קדוש בכך שבשבוע שעבר קרה אירוע נורא ואיום, שאנחנו צריכים לעשות הכל, אבל הכל, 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 שהוא לא יקרה עוד פעם. כל מה שגורמי הביטחון יגידו, שזה מה שצריך לעשות, על זה אסור לוותר. אני לא יודע אם זה יהיה מגנומטר, מצלמה, שוטר, לא משנה מה. דבר אחד חייב להיות. יש דבר אחד קדוש מאוד, וזה חיי אדם, ואנחנו חייבים לדאוג שלא יקרה עוד פעם מה שקרה בשבוע שעבר. מה שיחליטו גורמי הביטחון, מקובל עליי בוודאי. כן, עסקנו הרבה השבוע בזכויות של הפלסטינים להתפלל ללא המגנומטרים, אבל מה עם הזכויות של יהודים להתפלל בהר הבית? אין ספק שהר הבית הוא המקום הקדוש ביותר בעולם למיליארדים מאמיני התנ"ך, יהודים ושאינם יהודים, והיה מן הראוי שבהר הבית יהיה זכות חופש, זכות תפילה לכל אדם, יהודי ושאינו יהודי, ומן הראוי שתתאפשר תפילה ליהודים בהר הבית. יחד עם זאת, לא הייתי רוצה לנצל אירוע נורא והיום שקרה כדי להשיג איזשהו הישג. השינוי בהר הבית צריך לקרות בלי קשר לפיגוע. כן, זה באמת היה משהו שבראש סדר העדיפויות שלך עוד לפני שהגעת לכנסת, והנה עכשיו אתה בכנסת, אז מתי זה אמור לקרות? אנחנו פועלים לדבר הזה. ככל שיותר יהודים יעלו להר הבית, כך זה יקרב יותר. ברוך השם, בשנה האחרונה כמות היהודים שעולה להר הבית גדל כמעט פי שתיים. ככל שהמספרים יותר יגדלו, כך המציאות בהר הבית תיאלץ להגיע למצב שבו התפללים תפילה יהודית תהיה מותרת. כן, חבר הכנסת יהודה גליק, תודה רבה לך. תודה, ושוב שפע של אורה וברכה לכל הצופים.